שלום. בשבועות האחרונים נפרדנו משנת 2022, שמהרבה בחינות הייתה אחת השנים היותר דרמטיות במאה ה-21. הדבר הבולט ביותר בהקשר הבינלאומי היה כמובן המלחמה באוקראינה, שפשוט עיצבה מחדש את הארכיטקטורה הבינלאומית, וגם אצלנו בזירה הקטנה הישראלית היו זעזועים מאוד משמעותיים, בראש ובראשונה הכאוס הפנימי, שלא נגמר גם אחרי הבחירות, אבל גם התמודדויות עם אתגרים לא פשוטים אחרים, ובראשם הנושא הפלסטיני. מהרבה בחינות, ישראל, עם צוללים פנימה, חשה בצורה עזה ביותר במהלך השנה האחרונה את המתח שבין ההתפתחויות הפנימיות בה לבין ההקרנות על האינטרסים שלה בהקשר החיצוני. מה שאנחנו נרצה לעשות במהלך הדיון הזה הוא לא לזכור את שנת 2022 על מה שקרה בה, אלא להתמקד באבחון המגמות המרכזיות שמעצבות כרגע את המציאות האזורית, הבינלאומית, הפנימית בתוך מדינת ישראל, לנסות להעריך בצורה זהירה וצנועה את המגמות שצפויות במהלך שנת 2023, וגם כן בצורה צנועה ומאוד זהירה לתת המלצות לקובעי המדיניות בתוך מדינת ישראל. לצורך כך התכנסנו צמרת המכון למדיניות ואסטרטגיה באוניברסיטת רייכמן, ליאור אקרמן, אחראי בתוך המכון על נושא החוסן הלאומי, דוקטור שי ארצבי, שאחראי על הסוגיות הבינלאומיות במכון, ועמוס גלעד, אלוף במיל עמוס גלעד, ראש המכון. ואנחנו למעשה במהלך השיחה הזאת ננסה לצלול מהמימדים, מהרבדים החיצוניים, הבינלאומיים, לתוך ההיבטים הכי פנימיים שקשורים למדינת ישראל. וכשאנחנו מתחילים עם באמת המעטפת החיצונית, אי אפשר כמובן להתעלם מהסיפור האוקראיני. אני חושב שמאז תום המלחמה הקרה, אולי אפילו מאז תום מלחמת העולם השנייה, לא היה משבר בינלאומי כל כך חריף, בטח לא במערב, שמהרבה בחינות החזיר אותנו לחלק מההדים, חלק מהדימויים, שאולי רווחו במהלך מלחמת העולם השנייה. הם גם התפתחויות שלמעשה אנחנו לא יכולים לדעת אם הם הסתיימו, אולי בעיצומן, אולי בעצם רק בראשיתן. וכאן עמוס, הייתי רוצה לשאול אותך, כשאנחנו מסתכלים לתוך 2023, ואחרי שאנחנו נמצאים בעצם בסוג של מבוי סתום, במערכה הצבאית עצמה, אולי אפילו במערכה המדינית, איך אתה רואה את השנה הקרובה בהקשר של... האיום המרכזי על ישראל היא איראן, הרפובליקה האסלאמית של איראן, שחותרת ונחושה להשמיד את ישראל. זה חזון שאולי לא רבים מאמינים שהיא מתכוונת לו, והיא מתכוונת, וניתן למצוא לזה הוכחות רבות. היא מתרגמת את זה ליכולות פעולה, תחום הגרעיני, תחום הבליסטי, שזה טילים, צוסים ללא טייס, טילי שיות וכיוצא בזה, תחום הטרור, תחום הסייבר, ואפילו מנסה לדחוף רגל לתוך המערכת הפנימית הישראלית, כמו שעולה מדי פעם בסיכולים כאלה או אחרים של השירות ביטחון כללי. זה האיום המרכזי. עכשיו, אנחנו צריכים חופש פעולה מולם. אופציה צבאית חייבים לבנות, ואני בטוח שצהל בונה, לצד המוסד וגופים אחרים. לצד זאת, כדי להפעיל אופציה כזאת, כדי להתמודד בהצלחה עם האיום האיראני, או השנה או בשנה הבאה, אנחנו זקוקים לתבונה מדינית, שיתוף פעולה אסטרטגי עם ארצות הברית, ויחסים מיוחדים מדינות ערב. כל זה ביחד יוצר את העוצמה האסטרטגית. מה שאני מודאג, שאנחנו הולכים בכיוון הפוך, כל השינויים הפנימיים, פגיעה בדמוקרטיה, פגיעה בבית המשפט, סבירות הולכת ועולה לאימות חזיתי עם הפלסטינים, וירידת התיאום האינטימי עם ארצות הברית ועם אירופה יכולים לפגוע ביכולת ובחופש הפעולה המדיני אסטרטגי, שבלעדיהם אין יכולת פעולה יעילה מול האיום האיראני, במיוחד הגרעיני. ואם איראן תהפוך לגרעינית, גם המזרח התיכון עלול להפוך לגרעיני, מה שישנה מצבנו ממעולה למצב מאוד מורכב. ואם מדברים על עוד שני שעונים, עמוס, בנושא האיראני, שתקתקו במהלך השנה האחרונה, אם בקצרה אתה רק יכול להתייחס אליהם. אחד זה השעון הפנימי, הסיפור בתוך איראן, של הזעזועים אולי הכי דרמטיים שהיו שם מאז המהפכה האסלאמית, והשני הסיפור הבינלאומי, של העסקה, כל הזמן התנודדה השנה בין קיום לבין ביטול מוחלט. לטעמי די ברור שבחזית הפנימית, אומץ הלב המדהים של הנשים האיראניות לא יוביל לזעזוע במשטר. זאת פסיקה קצת בעייתית, כיוון שהופתענו מעוצמת ההתעוררות וההתנגדות הפנימית. יחד עם זאת, ניתן להבחין שהמשטר האיראני בצעדי תגובה אכזריים במיוחד ונוראים, מצליח לדכא את המהומות הפנימיות, וסדר העדיפויות שלו נשאר. מבחינת ישראל, זה להיות בעלת יכולת לפגוע בנו,
הן במסלול הגרעיני, בליסטי, להשתלט על מדינה כמו לבנון, יש לנו כמובן את ההתבססות בסוריה, בתימן וכיוצא בזה, זאת מערכה שלמה. לגבי הסכם, נראה שהאיראנים מוכנים רק להסכם שיכשיר את הנשק הגרעיני בעתיד, זאת אומרת הסבירות להסכם היום היא נמוכה ביותר. זאת אומרת שנשארנו עם כך שאיראן משוחררת מהסכם, היא זו שמחליטה באיזה קצב היא תתקדם באיום הגרעיני. צריך לומר, איום גרעיני הוא איום חמור בפני עצמו, איום גרעיני, אם הוא יעבור קו מסוים, הוא עלול לגרום למרוץ חימוש גרעיני, ואז ישראל עלולה לסבול מבעיות של פער, זאת אומרת שהדימוי ההרתעתי שלנו יצטמצם. לכן בכל המישורים האלה אנחנו נשארים עם האתגר המרכזי, וכנראה שהאופציה היחידה זה אופציה צבאית משולבת עם אופציה מדינית, אבל זה סותר מגמות פנימיות. אם היחסים עם ארצות הברית יואחרו, אם הדימוי שלנו הכלכלי יחלש, מה שכבר יש סימנים לכך, ואם אנחנו נשקע באימות עם הפלסטינים, בעיקר על רקע הר הבית, שזה גם פוטנציאל לאימות דתי, אני מצטער על התחזית הקודרת, זה עלול להחליש אותנו, להחליש את יכולות הפעולה האסטרטגיות, לא הצבאיות, מול איראן. שי, אם חוזרים לסיפור האוקראיני, החורף הולך להסתיים, אנחנו נכנסים לאביב, והבוץ שיווצר, המדיני והצבאי והבינלאומי, הוא כנראה הולך להיות כבד מאוד. איך אתה רואה את השנה הקרובה? אנחנו רואים בחודשים האחרונים, במלחמה באוקראינה, שבסופו של דבר שני הצדדים לא מצליחים בסופו של יום להפקיע, ונוצר שם מעין טקו. ולכן הם בעצם ניצלו את החודשים האחרונים להערכות לוגיסטית, אופרטיבית, לקראת ההסלמה שצפויה ממש בשבועות הקרובים, כאשר תנאי מזג האוויר, תנאי השטח יאפשרו. עכשיו, אחת הבעיות האדירות שהמלחמה הזאת מציבה, שאנחנו גם מנסים להעריך איך היא תסתיים, שהיא מלחמה מרובת שחקנים. זה לא רק צבא רוסיה נגד צבא אוקראינה, יש את האמריקאים, יש את האירופים, מרחוק יש גם את הסינים, זאת אומרת יש פה לא מעט שחקנים, ואפילו שאנחנו מסתכלים מה האנדגם אולי האפשרי מבחינת האמריקאים, הוא שונה מאולי מהאנדגם האוקראיני, ובוודאי בוודאי שונה מהאנדגם הרוסי. אם יש דבר אחד שאני לפחות די משוכנע בו, שפוטין לא יכול לאפשר לעצמו להפסיד במלחמה הזאת. כי אם כשהוא נכנס, הוא ראה נגד עיניו איך הוא משפר את מעמדה של רוסיה, משנה את הארכיטקטורה הביטחונית באירופה, היום הוא מבין שיש פה בעצם מלחמה, גם על המורשת שלו ואפילו על השלטון שלו. ולכן אנחנו בוודאי נכנסים לתקופה של מספר חודשים של הסלמה, שכל צד ינסה לטייב את מצבו. השאלה המרכזית, האם שנגיע עוד כמה חודשים, סתיו 2023 חורף, מה אז? כי יש פה איזשהו קו מאוד מאוד עדין, גם שהאמריקאים מסתכלים, האם מאפשרים לאוקראינים להמשיך בכיבושים כמו שהם עשו בשלהי השנה שעברה, עד איכן דוחקים את פוטין לפינה, כי שוב כל הזמן החשש שאם פוטין ידחק לפינה יותר מדי, האם האופציה הגרעינית שבאופן דמיוני עלתה על השולחן במספר חודשים במהלך 2022, פתאום יכולה לחזור. ולכן יש פה משחק מאוד מאוד עדין, גם מבחינת האמריקאים, גם מבחינת האירופים, אבל לפחות התרחיש לחודשים הקרובים, הסלמה מאוד מאוד משמעותית בלחימה, כאשר אולי לקראת הרבעון האחרון של שנת 2023 יתחילו אולי להיות איזה שהם תנאים לתחילת שיח. בוודאי קשה לי לראות כרגע לפחות שהמלחמה מסתיימת, אבל אולי איזשהו שיח שיאפשר להתחיל לדבר בצורה יותר רצינית מאשר עשינו עד עכשיו. אם אפשר עוד מילה אחת רק על הסכם הגרעין בבקשה. ראינו עד לפני מספר חודשים שההסכם בעצם מבחינת האירופים והאמריקאים היה די מוכן, זאת אומרת הסרבנות האיראנית שראינו אותה בספטמבר, ההתעקשות בכל מיני סוגיות וחוסר האמון, זה מה שהוביל בסופו שבר לפיצוץ המגעים. אבל היום, ובזה אני מצרף מאוד להערכה של עמוס, זה יש פה גם את התפיסה האמריקאית, תפיסה האירופית, בגלל הסיוע האיראני לרוסיה, בגלל הדיכוי האכזרי של המומות מבית, וכן אנחנו רואים מצב שלפחות בחודשים הקרובים לא נראה אפשרות של חזרה להסכם, מה שמאפשר לאיראן בצעדים בעצם להמשיך להתקדם בפרויקט. וכמובן גם הסוגיה האוקראינית וגם הסוגיה האיראנית לא עומדות באוויר, קודם כל הן קשורות אחת לשנייה, וכל אלה גם כמובן קשורות למרחב היותר קרוב שלנו, ומכאן באמת אני רוצה לצלול מהזירה הבינלאומית וכמובן מהסיפור האיראני למה שקורה במרחב הקרוב יותר לישראל. וכשאני אומר המרחב הקרוב, אנחנו בעצם חייבים קודם כל להציב את הסוגיה הפלסטינית על ראש שמחתנו. אני חושב ששנת 2022 על גל ההסלמה המתמשך, שאנחנו עדיין חווים אותו, שפרץ בה, מהרבה בחינות הייתה תזכורת לנו בישראל,
לכך שהסוגיה הפלסטינית לא נעלמה לשום מקום, בעיקר לא סוגיית היוש, היא הייתה גם איזה סוג של אירוע מטלטל, כי היא הבהירה לנו שהרבה פרדיגמות, שאולי עשור האסטרטגיה שלנו נבנתה עליהם, כמו השלום הכלכלי, וכמו היכולת להמשיך לקיים את המציאות הנוכחית, בלי להכניס אינפוטים מדיניים, כבר לא יכולה להמשיך הלאה, החלופות לכל המדיניות הזאת יכולה להיות הרבה יותר גרועה, הרבה יותר גרועה מאשר כיום. ואני חושב, עמוס, אחת המילים ש, או המושגים שמאוד ידדו במהלך השנה האחרונה, וטוב שהם נכנסו לשיח הישראלי, זה סיפור המדינה אחת. מתוך איזו הבנה שבעצם אחת החלופות היחידות שיש למציאות הנוכחית, בקטח עם הרשות תקרוס, היא צעידה שלנו לכיוון של מציאות שבה אין קו ירוק. יש מיזוג בין השטחים לבין ישראל, ויש לזה כמובן נגזרות, גם מדיניות, גם כלכליות, גם ביטחוניות. איך אתה רואה את כל, את כל הדינמיקה הזאת שמתהווה? אני רואה בזה איום אסטרטגי על מדינת ישראל. ישראל תתקיים לאורך זמן כל עוד שמדינה יהודית ודמוקרטית. מיזוג עם יהודה ושומרון יהפוך אותנו למדינה אחרת, מדינה חד-לאומית בעצם, שבה היא תהיה מאוד בעייתית גם בעולם. עכשיו, מה שקורה עכשיו שהוא שונה מן העבר, הוא כנראה יהיה שונה בעתיד, אלא אם כן הוא ייבלם, שהשתלטה פה אסטרטגיה שהיא יודעת ופיתחה כלים לממש אותה, שאומרת כך, כל מי שמכשול למימוש סיפוח יהודה ושומרון במיוחד, אז זו סוגיה נפרדת, הוא יסולק. המנהל האזרחי הוא חלק ממערכת הביטחון, הוא אחראי ליחסים העדינים עם הפלסטינים ועל האיזונים בין היהודים לפלסטינים, השתלטו עליו גורמים שבעצם רוצים שהוא יבוטל. משמר הגבול שהוא זרוע אכיפה מקצועית יעבור תחת מרות של נניח שר הביטחון פנים או שר הביטחון לאומי ויועבר למשימות אחרות ואז הוא לא יבצע אכיפה. כנ"ל עוד גופים. בסופו של דבר אנחנו נראה פה מציאות שבה צה"ל יצטרך, הוא יישאב, עלול יישאב לכיבוש ישיר יותר ויותר. בעצם ממשל צבאי, כמו שהיה עד לפני 30 שנה. זה כיבוש ישיר, אני לא קורא לזה ממשל צבאי, כי ממשל צבאי זאת התפתחות מאוחרת יותר. הבעיה עם זה, חזרה לעבר. בדיוק שזה אומר, זה לא תהיה חזרה לעבר, כי זה אומר כך, הרשות הפלסטינית, שגם אותה רוצים לסלק כחלק מהמכשולים האחרים, הרשות הפלסטינית היא חיונית, בגלל התיאום הביטחוני איתנו, וזה משחרר אותנו מהרבה מאוד משימות, וגם יש להם אימון חיצוני. המציאות פה שאני רואה אותה, אם היא לא תשתנה, תהיה מדינה אחת, הרשות הפלסטינית תקסוס לאיתה, הסיוע האירופאי יצטמצם, אנחנו נהפוך לישות אחת, צהל עלול להישאב על חייליו הסדירים והמילואים המעטים שיש, כדי להחזיק שטח שעלול להיכנס איתנו לאימות, אימות בין אוכלוסיות, שזה היום נחסך לנו בין היתר בגלל התאום הרשות הפלסטינית, כל זאת מציאות מבעבעת של אימות קהילתי, ושינוי יופיע של המדינה, אם לזה יצטרף השינוי העמוק שמנסים לחולל פה, שיהפוך אותנו מהם מדינת הלכה, עם כל הנזקים הכלכליים ופתיחת חזית עם הדין הבינלאומי, זאת מציאות קודרת שמחלישה אותנו, למרות שאנחנו בשיא העוצמה היום, על בסיס החלטות שבעיניים מוטעות היום. ואני חושב, עמוס, אם כאן להוסיף עוד שתי נקודות, אחת, שמתבוננים יותר ממוקד על עזה, כי עד היום אנחנו דיברנו בעיקר על היוש, לפחות בשנה האחרונה, אפשר לומר שעזה בשנה הזאת באמת הייתה במציאות הכי שקטה שהייתה מזה לפחות שני עשורים. אבל היוש נמצאת במציאות הכי סוערת ופרועה שהייתה מזה הרבה מאוד זמן, ואני חושב שיש קשר בין הדברים. והקשר הוא שבעצם חמאס אוכף מהרבה בחינות סוג של בידול, אותו מונח שישראל המציאה, על ישראל, בכך שהוא שומר על מציאות רגועה תוך כדי זה שהוא נהנה ממחוות אזרחיות תקדימיות בעזה, אבל מייצא או מעודד טרור והסתה וחתרנות לגדה המערבית. ואני חושב שכאן זו נקודה שאולי מקבלי החלטות כבר יצטרכו לחשוב עליה, האם ממשיכים באותה משוואה שנמשכה לפחות בשנה, שנה וחצי האחרונות, או שמתחילים לעשות סוג של איתותים לחמאס, והבהרות שעל מהלכים של התרסה, והמהלכים של הסתה באיוש, והכוונת טרור, יש גם מחיר בבית האזרחי בעזה. אני חושב שגם כאן, זה מסוג הדברים שלכאורה אנחנו עוברים עליהם, כי הם בסך הכל מציאות שקטה, אבל יש בהם כמה איומים מאוד, מאוד עמוקים. השקט הוא חשוב, אבל הוא מסתיר דבר פשוט. לחמאס, בניגוד אולי לאנשים סיימים שמתארים אותו אחרת, יש אסטרטגיה ברורה. המרחב אליו הם חותרים ועליו הם רוצים להשתלט זה יהודה ושומרון והם חותרים כמו שהיה בשומר החומות להצית אש דתית ואש זרה בינינו בין היהודים לבין הערבים בישראל
זה החלום שלהם, שיצאו להוות מהמסגדים ויציתו אש מלחמה דתית, ושאנחנו ניכנס למערבולת דמים ביהודה ושומרון. הם מוכנים לתרום לזה, הם אולי מרסלים את עצמם, כי גם אין להם ברירה אחרת, כי סך הכל הטכנולוגיות שלנו גוברות עליהם, גם מנהרות וגם רקטות, אבל הם מנסים למקד את מאמציהם ואת משאביהם בעידוד טרור, בפיגועים קשים, בהצסה. הם אפילו מוכנים לשלם לאנשים, תעשו פיגועים חסרי ערך, העיקר שיראו אותם, כדי שתהיה תמונה רחבה של אלימות, שהרשות הפלסטינית תשקע בביצה, והם יהיו החלופה. זה איום אסטרטגי ממשי, שהוא כבר מתחיל לקרום אור וגידים, ואני מקווה שהרמדאן המתקרב במחצית שנייה של מרץ, לא יהפוך למעין זרז על בסיס אירועים כאלו או אחרים, שניתן ללמוד עליהם על בסיס ניסיון העבר. נכון, וכאן בעצם מקבלי החלטות יצטרכו לנוע במתח שבין ראייה מערכתית, של יכולת באמת לראות את עזה ואת איוש כחלק ממערכת אחת, לבין הצורך לשמור על הרגיעה בעזה, שהיא נכס למרות כל המציאות הנוכחית. אין צורך להעביר שם מחדש אש, אבל יש צורך לנסח מחדש את כללי המשחק מול חמאס. נכון. עכשיו, דיברנו על הסוגיה הפלסטינית, וכמובן נראינו על כל הזיקות, את כל הזיקות בינה לבין סוגיות אחרות, אבל כמובן שיש גם קשר בין הסוגיה הפלסטינית לקשרים עם העולם הערבי. וכשבנימין נתניהו נכנס לתפקיד ראש הממשלה לפני מספר שבועות, הוא הציב את הסיפור הסעודי, את פריצת הדרך מול סעודיה, כאחד מארבעת היעדים האסטרטגיים המרכזיים בראייתו. שאלה אישה היא אם בין זירה פלסטינית מבעבעת, כמו שתיארנו, שיכול להיות שאפילו תבעבע עוד יותר, אולי אפילו תתפרץ במהלך 23, לבין רצון לפרוץ דרך בהיבט האזורי, הנורמליזציה, יש קשר, והאם החלום הסעודי של דגל ישראלי בריאד הוא באמת ריאלי? תראה, אין ספק שהנורמליזציה עם סעודיה היא אולי היעלום שבכתר בכל תהליך הנורמליזציה עם מדינות ערב. אבל יש פה שני תנאים, שתנאי אחד הוא תנאי הכרחי, וזה ההיבט הפלסטיני. זאת אומרת, אם לא תהיה רגיעה בזירה הפלסטינית, בוודאי אם תהיה הסלמה, מול הפלסטינים, שינוי, או דימוי לפחות של שינוי הסטטוס קוו בירושלים, אין, זה כבר, לטעמי לפחות, הורג כל סיכוי, כל אפשרות, לעשות איזושהי התקדמות משמעותית ביחסים עם סעודיה. בוודאי שהסעודים היו מצפים ליותר, ראינו את זה בכל מיני אמירות שלהם, אמירות פומביות, איך הם קושרים בין הדברים. אבל זה תנאי אחד, הוא תנאי הכרחי. תכף ניגע בתנאים, בסוגיות האחרות שחשובות מאוד, אבל בלי התנאי הזה, הנורמליזציה לטעמי לא באמת אוכל להמריא, יהיה ביקור פה, ביקור שם, אבל לא באמת משהו מהותי, בטח לא דגלים או דברים סמליים כאלו ואחרים, בוודאי לא דברי, לא סוגיות מהותיות פומביות. מעבר לכך, יש גם עוד דברים שהסעודים ירצו, ופה אתה מחבר גם את הבית האמריקאי, ולכן, כמו שעמוס אמר קודם, הכל קשור בהכל. זאת אומרת, היחסים של ישראל עם ארצות הברית הם קריטיים לא רק לניהול הפעילות בזירות כאלו ואחרות, אלא גם לקידום הנורמליזציה. כי הסעודים למשל ירצו, ייתכן, אמל"ח כזה או אחר, F-35 אולי, אולי אפילו מה שנקרא שיפור הקשרים בין הממשל ל-MBS, וגרעין אזרחית. זאת אומרת, יש לא מעט סוגיות אחרות, שהסעודים ירצו מול האמריקאים כתנאי בסופו של יום לקדם איזושהי נורמליזציה אמיתית מול ישראל, ולכן יש פה איזשהו משולש סעודי, ארצות הברית, ישראל, שברקע, אבל ברקע מאוד מאוד חזק הפלסטינים, שהוא זה שבסופו של דבר הוא תנאי, הוא תנאי הכרחי, בלעדיו לא באמת לא יקרו. אפילו הייתי ממקם בלב הסוגיה הפלסטינית בהקשר הערבי את הר הבית, בתור משהו שהוא נע בין אינטרס קיומי כמעט, מבחינת חלק מהעולם המוסלמי, לנפץ אולטימטיבי. ארבעת הוא נפץ, אנחנו רואים את זה, כמובן דיברנו על זה עכשיו בהקשר הסעודי, אנחנו רואים את זה בוודאי, בוודאי מול ירדן, שזה מה שנקרא בנשמתה, אתה אומר, מבחינת המלך עבדאללה, לא ייתכן שום מהלך שיצטייר אפילו, כמערער או פוגע בסמכות שלו או במעמד שלו בהר הבית, כי יש איזו הקרנה מאוד מאוד רחבה, לא רק על המעמד שלו בעולם הערבי, גם על המעמד שלו מבית. אנחנו ראינו בשבועות האחרונים מאומות בירדן, זאת אומרת, יש חוסר שקט כזה או אחר, ולכן הר הבית הוא נפץ אזורי גם מול הפלסטינים, בוודאי מול מדינות ערב, ירדן, סעודיה ואחרות. מכאן, בהמשך לאותו חוט שאנחנו שוזרים כאן בין כל הרבדים וכל הזירות, אנחנו נכנסים לתוך הזירה הפנימית.
ובזירה הפנימית אנחנו לפני מספר חודשים חווינו בחירות שלכאורה היו אמורות להיות הצומת שיסיים לנו 4 שנים של כאוס פנימי, בעיקר פוליטי, אבל אנחנו רואים שלמעשה אין חוסר שקט. אנחנו ממשיכים בביאבוע הזה גם בהיבטים של המערכת המשפטית, גם בהיבטים של בעצם מלחמת התרבות פה בארץ, כל מה שנוגע ליחסים שבין הצבא לחברה, והסוגיה של היחסים בין הקהילות הערבית והיהודית בתוך מדינת ישראל, לא סיפורים סגורים, חלקם אפילו מבעבעים, אפילו נפיצים. וכאן ליאור, כשמסתכלים על הסיפור של החוסן הלאומי, אנחנו רואים מצב באמת מאוד לא פשוט, גם בנושא של הלכידות של החברה, גם בהיבט של התפקוד של המערכות השלטוניות. לאן בעצם אנחנו הולכים במציאות כל כך מורכבת? הסיפור האמיתי של הפגיעה או החלשות החוסן הלאומי שלנו בעצם הוא סיפור שמתמשך כבר הרבה זמן, אבל אני חושב שהוא התחדד משמעותית מאז עליית הממשלה הנוכחית, והסיפור הזה הוא בעצם סיפור של התנגשות בין היעדר מתמשך של אסטרטגיות מדינתיות בכל התחומים, ואני אסביר, לבין קואליציה שנוצרה היום שהיא לכאורה אמורה להיות אולי יציבה ומביאה איתה אסטרטגיות מאוד מאוד ברורות, אסטרטגיות חזוניות מאוד מאוד ברורות אבל סקטוריאליות, וזאת ההתנגשות. ולמה הכוונה? למדינת ישראל לצערנו הרב אין היום כמעט אסטרטגיה מדינתית בשום תחום, לא בתחום הביטחון הלאומי כמדינה, לא בתחום הרווחה, לא בתחום החינוך, לא בתחום הבריאות, באף תחום, כפועל יוצא ישיר של חוסר יציבות שלטונית, של ממשלות מתחלפות, של ממשלות שהן תלויות על קואליציות רעועות, ובעצם חוסר יכולתה של כל ממשלה שהיא שקמה לבנות אסטרטגיה ארוכת טווח, חוסר רצון וחוסר יכולת, מפני שהם לא יהיו שם בעוד כמה שנים. ראינו את זה בעיקר ב3 שנים האחרונות, הרקע של 4-5 מערכות בחירות שהגיע לשיא, שזה מצד אחד. והתפיסה הזאת הביאה את מדינת ישראל למשבר מתמשך בכל המערכות החברתיות שציינתי אותן. מצד שני, נבחרה עכשיו ממשלה שהצליחה לבנות קואליציה שנתפסת אולי כקואליציה יציבה לראשונה מזה הרבה זמן, אבל יש בתוכה כוחות שפועלים שמגיעים עם אסטרטגיות מאוד מאוד ברורות, עם חזון מאוד מאוד ברור, חלקו קיצוני וכולו סקטוריאלי מאוד, והיא מובילה המון המון שינויים ותהליכים ורצונות לשנות חקיקה. ואם אני אגיד רק לדוגמה, אז בתחום החינוך אנחנו רואים את חקיקת חוק יסוד לימודי תורה, במניעת לימודי ליבה במערכות חינוך. בעצם פירוק של מערכת החינוך. בדיוק, פירוק של מערכת החינוך מצד אחד. בתחום הרווחה, העלאת קצבאות לאברכים, עידוד לאי יציאה לעבודה, הקלות במיסים, בתחומי התחבורה, הפסקת עבודות בשבת, הפסקת בכלל כל תחבורה ציבורית שגם קיימת בשבת, תהליכים של במקומות מסוימים נקראים תהליכי הדתה או הלכה. בתחום צהל אנחנו ראינו הכפפה של גורמים מסוימים לגורמים פוליטיים כאלו ואחרים, רוצים להוציא את הרב הראשי מסמכות הרמטכ"ל ולהעביר אותו לסמכות הרבנות, מה שצפוי לפגוע משמעותית בממלכתיות של צהל ובתפיסתו כצבא העם. בתחום מערכת המשפט לא צריך להכביר, אנחנו כולנו עוסקים בזה עכשיו בעת הזאת, מה שנקרא מהפכה או הרפורמה המשפטית שנקראת במקומות אחרים הפיכה המשטרית, שפוגעת משמעותית בתפיסתה הדמוקרטית של מדינת ישראל ואיך שאוכלוסיות רבות רואות את זה. וכמובן צוין פה בתחום המדיניות מול הרשות הפלסטינית, שבה מצד אחד אנחנו מנסים לקדם איזשהו מהלך אסטרטגי מזרח תיכוני, מצד שני כוחות בתוך הקואליציה מנסים לקדם אג'נדה אחרת לחלוטין. כל הדבר הזה מביא בעצם את החברה הישראלית שנמצאת ממילא לאורך שנים בתהליכי כיתוב ושיסוע מתמשכים לפיק ושיא של עוד יותר של תחושות ניכור, תחושות של חלקים גדולים מאוד באוכלוסייה, שהממשלה הזאת מייצגת בעיקר סקטורים ובונה עכשיו מדיניות שמייצגת את הרצון של סקטורים מסוימים, תוך הזנחה מוחלטת של אוכלוסיות אחרות בה. ועוד לא דיברנו על הניכור של המגזר הערבי, שלאורך שנים לא מטופל בכלל במדינת ישראל, לא בצד המקל ולא בצד הגזר. והתחושה של אזרחים שאנחנו הופכים לדיקטטורה, והחשש מפגיעה בכלכלה, והמון המון חששות שבתוך הדבר הזה, כל השסעים שאנחנו עוסקים בהם לאורך שנים, דתיים, חילוניים, ימנים, אשכנזים, ערבים, יהודים, כל הדברים האלה מקבלים עכשיו חידוד מאוד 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 משמעותי. וכל זה, כשכל זה קורה, כשיש חוסר יציבות שלטונית מצד אחד, ואתה אף אחד לא יודע מה יקרה מחר, ואין מצד אחד שום אסטרטגיה לאומית בשום תחום, ומצד שני, זה מתחבר לאסטרטגיות הסקטוריאליות האלה, שהן לפעמים קיצוניות, מצד שני, יש פה ממש מלחמת תרבות, אני לא אומר מלחמת אזרחים, כי אנשים נבהלים, אבל היה מי שהתריע מפני חשש
שנגיע למלחמת אזרחים. אני חושב שאנחנו בנקודה הזאת עשויים להגיע לפגיעה קשה גם באוכלוסיות. החוסן הלאומי הזה שנפגע כתוצאה מכל המהלכים האלה משפיע גם על הזירה הבינלאומית, איך שהיא מסתכלת עלינו, גם היבטים כלכליים. אני חושב שיש לה השפעה ישירה גם לא רק על תחושת הביטחון הלאומי, אלא גם על הלגיטימציה של הממשל לשמר את הביטחון הלאומי, וזאת אולי הבעיה המרכזית של המציאות שמתרחשת. ואני חושב ליאור שאם אתה לוקח את המציאות שאתה היטבת לתאר, ואתה מלביש עליה תרחישים אפשריים במהלך 2023, בעיקר בהיבט של עימותים חיצוניים ממערכה נגד איראן, ועד התלקחויות שיכולות להיות בצפון, בטח בזירה הפלסטינית, אתה מגלה שבעצם ממשלים עתידיים, ממשלים בישראל יכולים למצוא את עצמם מול בעיית לגיטימציה, אולי גם בעיית לחידות וגיבוי פנימיים למהלכים כאלה שבמקרה הגרוע גם יכולים להתאפס כמאוד פוליטיים מבחינת חלק מהחברה. אני חושב שזה בדיוק הזיקה בין שתי הבעיות כאן. נכון, אנשים, אם פעם בעבר לא הייתה בכלל סוגיה לדיון, אם הצבא קורא לי אני מגיע, אתה שומע היום הרבה אנשים שאומרים, רגע, זה הצבא שלי, זה לא הצבא שלי, זה הצבא של בני הישיבות, זה הצבא של... אנשים מסוימים מעוניינים, זה משרת אותם, מייצר דיפרנציאציה חברתית בכל מיני מערכות בתוך מדינת ישראל, כי אותם זה משרת. האם זה משרת את המדינה? התשובה היא כנראה לא. ובנקודת המבחן ובשעת המשבר, אני חושב שכשאנחנו נבחן, אז זה ייפתח במלוא אוזור, אבל אז יהיה כבר מאוחר מדי. כן. ואיך אתה מוסר את הסיפור של הזיקה הזאת בין ה... נקרא לזה המשך הכאוס הפנימי לאתגרים החיצוניים? זה יותר גרוע בכאוס. זה פעם ראשונה נוצר איום על אופיה של ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית וכסמל ומופת לממלכתיות ולעוצמה כלכלית, חברתית, ביטחונית, וגם בתחומי מדע ובתחומי ההייטק. אם אנחנו נתפרק לגורמים, זה משול לבית שמוגן היטב עדיין עדי צהל וגורמי הביטחון למיניהם, וטרמיטים אוכלים אותו מבפנים. וזה התהליך הזה הולך ומעמיק משבוע לשבוע. פעם ראשונה שאני חרד שאנחנו ממש באיום שישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית תקבל איזה תפנית. אם נהפוך לזה מדינת הלכה עם בית משפט עליון חלש, מערכת בינלאומית שלא מכירה יותר בישראל המערבית, אני מתכוון העולם החופשי, זה יפגע בנדבכים מרכזיים של הביטחון הלאומי, שהוא היכולת לתמרן ולמצות יכולות צבאיות, מדעיות, טכנולוגיות, כדי לשמר או לשדרג את איכות החיים פה, ולהפוך את מדינת ישראל באמת למופת. אם זה יהיה הפוך, זה יתחיל להשפיע במכפלות על הביטחון הלאומי, כולל איומים מרכזיים, ועל אויבים שיחושו שהם יכולים לנוע קדימה, במימוש כוונות הזדון שלהם מולנו. ואני חושב ששניכם ציינתם כאן נקודה של לדעתי מקבלי החלטות במדינת ישראל יהיו חייבים לשים אליה לב במהלך השנה הקרובה, והיא הנושא של יחסי יהודים וערבים. אנחנו בעצם מציינים עוד מעט שנתיים לאירועי שומר החומות, בעצם החיכוך הכי קשה שהיה בין אוכלוסיות יהודית וערבית בישראל מאז הקמת המדינה, ואנחנו ממשיכים למצוא על פתחו של הרגש. כלומר, האוכלוסייה הערבית כרגע מרגישה סוג של מפל ציפיות. היא הייתה במשך שנה וחצי בניסוי שבו היא שולבה קצת בקבלת החלטות, והיא כרגע נמצאת מחוץ לו. יש הרבה מאוד חששות כלפי אופייה של הממשלה החדשה, ואני חושב שנדרשת כאן רגישות מאוד גבוהה מצד הממשלה, גם לגבי התנהלות החברה הערבית, גם לגבי המהלכים שנדרש להמשיך לקדם מולה, בין אם זה הפשיעה והאלימות, בין אם זה התקצוב, מפני שאחרת אנחנו יכולים למצוא את עצמנו בעצם במציאות שהיא אפילו הרבה יותר נפיצה מאשר אירועי שומר החומות. וכאן אני חושב שבאופן כללי בכלל הגיע הזמן שלראשונה מאז 48 בכלל נעשה סדר או ננסח מה היחסים בין יהודים וערבים. אירועים שבעצם מעולם לא הוגדרו, ומה מעמד האוכלוסייה הערבית בתוך ישראל, אירוע שמחייב כמובן ישיבה ודיון מעמיק, ובמסגרתו גם נדרש שיהיה לנסח מה הזכויות, אבל גם מה החובות של האוכלוסייה הזאת, כי אחרת אני חושב שאנחנו באמת נמצא כאן במציאות של התפרקות. ואם אנחנו ככה מנסים לארוז את כל הדברים שדיברנו עליהם, ולתת כל אחד, הייתי קורא לזה ממש משפט שניים של מחץ, שממוקד בהמלצות למדיניות עבור קובעי המציאות פה בישראל. ליאור, מה אתה היית ככה מעלה? אני אומר את זה בשני משפטים. בית ראשון חרב בגלל קיצוניות דתית ומלחמת אחים. בית שני חרב בגלל קיצוניות דתית ומלחמת אחים. ובית שלישי לא חרב לשמחתנו עדיין, אבל אנחנו רואים את אותם תהליכים שהביאו לחורבנם ששני הבתים הקודמים מתרחשים עכשיו.
הדבר שצריך לעשות, שממשלת ישראל היום תנצל את הרוב הקואליציוני ואולי תנסה לגייס מעבר לזה ותפעל לשינוי מיידי של שיטת הממשל, של שיטת הבחירות, מתוך מטרה לייצב פה ממשל ומשטר יציב, אבל לא דיקטטורי, ממשל שיכול להיות לא תלוי קואליציונית בקואליציות רעועות, אבל לבנות, להישאר מספיק זמן בשביל לבנות אסטרטגיות מדיניות ארוכות טווח. זה מה שקורה בכל מדינה דמוקרטית מתוקנת בעולם, זה לא קורה בישראל, וזה המפתח להכל. שי, איך אתה רואה את הדברים? הממשלה צריכה להבין שבסופו של יום, במציאות הנוכחית, הכל קשור להכל. זאת אומרת, הלכידות הפנימית, החוסן הלאומי, ביצוע מהלכים מול מערכת המשפט, יראו היחסים מול הפלסטינים, יערערו את היחסים לא רק עם מדינות ערב, גם עם העולם המערבי, עם האירופים, עם האמריקאים, ובסופו של יום לא יאפשרו את התנאים להתמודד מול האיומים המרכזיים לביטחונה של מדינת ישראל, ובראשם כמובן האיום האסטרטגי האיראני. ולכן הממשלה צריכה להבין שהיא לא, אין, אי אפשר לבודד את המהלכים, לא נעשה את זה, אחר כך נלך למגרש אחר, נעשה את זה, הכל בסופו של יום מתקשר, ואין אין ישראל אופציה אחרת לשמר את הברית האסטרטגית עם ארצות הברית, להעמיק אותה, כי בסופו של דבר היא מחזיקה את הקלפים ולאפשר לממשלה להתקדם כמעט בכל מסלול אפשרי, אם זה בהיבט האיראני, אם זה בהיבט הסעודי שדיברנו קודם לכן, ואם זה בהיבטים כלכליים. והסכנה הגדולה זה לא רק בריאתי, זה לא רק שיהיה קושי למימוש היעדים הביטחוניים של מדינת ישראל, אלא שאנחנו נחול גם, נרגיש גם כרסום הדרגתי בתמיכה שארצות הברית נותנת לנו בזירה הבינלאומית. ואני רוצה להזכיר, דצמבר 2016, החלטה 2334 במועצת הביטחון בסוגיית ההתנחלויות בשלהי תקופת אובמה, זה משהו שיכול לחזור בתרחישים כאלו ואחרים, כאשר באופק יש את בתי הדין באג שמתחילים לנוע לאט לאט, ולכן אנחנו חייבים להבין שהכל קשור לכל, והמשענת האמריקאית היא קריטית ואין בלתה. עמוס? ההמלצה המיידית המרכזית בהמשך הדברים החשובים שנאמרו, צריך לעצור מיידית את המגמה שישראל המסוכנת, שצוברת תאוצה, שישראל תחדל להיות מדינה יהודית דמוקרטית חילונית, שהיא אור לגויים בהמון תחומים, בצבאי, ביטחוני, מדעי, טכנולוגי, סייבר, הייטק וכו'. אם המגמה הזאת לא תעצר, תיווצר זיקה שלילית בין החוסן הלאומי לביטחון הלאומי. במילים פשוטות, אם נאבד את מעמדנו כמדינה חופשית בעיני הממשל האמריקאי, בעיני אירופה, וכוחות שיפצלו את מערכות החינוך, יחלישו את מערכת הבריאות, את האמון של הציבור בעתידה של המדינה, זה בסופו של דבר ייקלט מניסיון ארוך שנים אצל האויבים שלנו כסימן חולשה. בראשם אני מודאג בעיקר מהאיראנים, למרות כל האירועים הפנימיים, ממשיכים לחתור לעוצמה אסטרטגית שאמורה לממש את החזון של השמדת ישראל. עימות ישיר עם הפלסטינים יכול להסתיים רק רע. עימות דתי שיתחיל בהר הבית ובמסגדים יכול להצית אש זרה של מלחמה דתית. החמאס עורב לנו, והאיראנים בעצם מפתחים גם מערך של פרוקסיס של בעלי חסות שהם אמורים לשרת את המדיניות הזאת. יש לנו מנגד הרבה נכסים, יש לנו את עוצמת צהל, את עוצמת יחסים עם ארצות הברית, יש לנו עדיין יחסים סבירים הפלסטינים, יש לנו עדיין לכידות פנימית. כל הדברים האלה, מאז ומעולם, פעם הראשונה שאני חש תחושה איומה שמתחילים להיכנס למרחב של סימן שאלה. זה חמור מאוד. סימן שאלה זה אומר שזה עדיין הפיך. והמסר מאיתנו צריך להיות, תעצרו ותחזרו אחורה אל מדינת ישראל היפה, האיכותית, החילונית, הדמוקרטית, כי אין לחלופה. וכאן אני אדגיש, עמוס, שני דברים שבעצם העלינו כבר בשיח בשנה שעברה, והם הופכים להיות עוד יותר רלוונטיים השנה. אחד, הצורך להכריע. אנחנו יותר מדי זמן נמשכים עם כל מיני סוגיות, מתוך איזו אמונה שמתישהו יהיה אפשר לפתור אותם, אבל אנחנו לא שמים לב שהם הולכות וכל הזמן משתנות. הראשונה שבהם היא הסוגיה הפלסטינית כמובן, שהיא כבר ממש לא דומה לאיך שהיא נראתה לפני 10, 20 או 30 שנה, ודורשת הכרעה, וכמובן הנושא האיראני. הזמן להכרעות הגיע. יש את המימד הכלכלי שיכול לשנות את מצבנו מן הקצה אל הקצה. נכון. וישראל יש לה כלכלה מרשימה, ואם יהיה דימוי שהיא מתחילה להיחלש, יחד עם התהליכים האחרים שדיברנו עליהם, זה הסיכון. אני מודאג מהמעגל המיידי, מה שיקרה בחודשים הקרובים. ואם המגמה הקשה הזאת לא תיעצר, ואם בית המשפט העליון לא יישאר על תילו,
בהפרדת רשויות וכל מה שמאפיין דמוקרטיה, אנחנו עלולים לאבד הרבה מאוד נכסים שהשגנו אותם בעמל רב ובקורבנות רבים. בעצם אני חושב שמה שגם נגזר מהדברים שלך, עמוס, זה שמקבלי החלטות צריכים להבין שהגענו למציאות שבה הם צריכים לבחור בין חלופות רעות לגרועות, אבל זה עדיין לא אומר שלא צריך לשמר חלק מהמציאות, כי יכול להיות שהחלופות שיהיו במקום, לדוגמה, העלמת הרשות, או כל מיני מהלכים דרמטיים אחרים, יהיו הרבה יותר גרועות מאשר המציאות הנוכחית. חלק מהדברים שאתה אומר הם עדיין בתחום האפשרי, אבל הם עלולים להגיע לנקודת האל-חזון. טוב, תודה לכולם. אני יכול לסכם את הדיון הזה בעיקר לא בתקווה, כי אנחנו לא מקווים שיהיה טוב, ואנחנו נמשיך לעמול ולנסות להשפיע כדי שיהיה טוב, ואני כולי תקווה שאנחנו גם נגיע ליעדים שהצבנו לעצמנו. תודה. תודה רבה.